אדם שלא בדק חמץ בליל י' ד', כתקנת חכמים, צריך לבדוק גם ביום י' ד'. במשנה מסכת פסחים בדף י' עמוד ב', יש מחלוקת בין רבי יהודה לרבנן, עד מתי חובת הבדיקה הזאת. רבי יהודה אומר, בודקין אור י' ד' ובי' ד' שחרית ובשעת הביעו. והחכמים אומרים, לא בדק אור י' ד', יבדוק בי' ד'. לא בדק בי' ד', יבדוק בתוך המועד. לא בדק בתוך המועד, יבדוק לאחר המועד. רש"י מפרש מה הפירוש תוך המועד ומה הפירוש לאחר המועד. תוך המועד הכוונה זמן איסורו של החמץ, ולאחר המועד, לאחר זמן איסורו, דהיינו בערב פסח עדיין. רפי שקורא את זה לאחר המועד, אין הכוונה לאחר החג ממש, אלא לאחר המועד פירושו, אחר זמן איסורו, משש שעות ולמעלה עד שתחשך, זה נקרא לאחר המועד, אחר חצות היום. כך פירש ראשית המשנה. אז לפי ראשי, אין מדע אמר שצריך לעשות בדיקת חמץ בתוך פסח. בכל שכן שאין מדע אמר שצריך לעשות בדיקת חמץ אחר הפסח. אבל הרמב״ם פירש את דברי חכמים כפשוטם. תוך המועד זה תוך המועד, בחול המועד, שאז בודקים את החמץ גם כן. לא ביום טוב, כי ביום טוב החמץ הוא מוקצה. אדם שמוצא חמץ ביום טוב, אפילו בלי כוונה, בשוגג מצא חמץ באיזה מקום, צריך לכפות עליו כלי. לחסות אותו. אסור לקחת אותו, להרים אותו, להצניע אותו, להוציא אותו, לאבד אותו ביום טוב. מפני שהוא מוקצה. חמץ ביום טוב הוא מוקצה. אלא כופה עליו כלי, מכסה אותו, ולאחר יום טוב צריך לבער אותו. אז מי שלא עשה בדיקת חמץ בליל י' ד', עושה ביום כל היום כולו. קודם איסורו עדיף גם מאשר לאחר איסורו. ואם לא עשה לפני הפסח, אז עושה בתוך הפסח. ואם לא עשה בתוך המועד, בודק לאחר המועד גם כן. מה זה לאחר המועד? לאחר פסח. אם תשאל, אחרי פסח, בשביל מה לבדוק חמץ? כבר אוכלים חמץ. אלא שהחמץ שנשאר לו, זה דבר שאסור בהנאה. אז צריך להבדיל בין החמץ שנשאר לו מתוך הפסח, שצריך להוציא אותו, לבער אותו, ובין החמץ שעכשיו יש לו, שהוא מותר לו באכילה או בהנאה. אז לכן צריך לעשות בדיקת חמץ. אלא שכותב הרמב״ם, שלא מברכים על הבדיקה הזאת שאחרי פסח. כאשר הוא בודק בליל י' ד' או ביום י' ד' או בתוך החג, אז הוא מברך אשר קידשנו מצווה וציוונו על גבי חמץ. אבל מה שהוא מברך לאחר החג, על הבדיקה הזאת אין ברכה. מפני שעכשיו זה רק כדי להבדיל מחמץ שנאסר בהנאה, אבל אין פה העניין של ביעור החמץ ממש, כי עכשיו הוא אוכל חמץ. אז לכן לא מברך עליו, אלא עושה בדיקה בלא ברכה. אבל כאשר הוא בודק אפילו בתוך החג, צריך לברך. וכך פסק מרן בשולחן ערוך כדעת הרמב״ם, שמי שלא הספיק לעשות בדיקת חמץ לפני פסח, אפילו בתוך הפסח בחול המועד צריך לעשות בדיקת חמץ, ומה שנשאר לו מהחמץ ולא מחר צריך לבער אותו. יש שדנים, חמץ שביטל אותו ולא מחר אותו ולא ביער אותו ובא אחרי פסח, האם החמץ הזה מותר עכשיו או אסור? הוא ביטל את החמץ, עשה ביטול, אבל לא הספיק לבדוק ולבער ולא למכור, ובא אחרי פסח ויש לו חמץ בביתו. זה מחלוקת. רבינו מנוח מביא שתי שיטות בזה. יש אומרים שאם יאכל אותו עכשיו, את החמץ הזה, אז מה הוא מוכיח בזה שהוא אוכל אותו כעת? שהביטול שלו זה לא ביטול. מה אמרת בביטול שלך שזה כהפרדה רעה? ועכשיו מה אתה עושה? הולך ואוכל אותו. אז זה נקרא אפר? אז זה לא אפר. אם אתה אוכל אותו זה לא אפר. רק נחש אוכל עפר. אז מה, למה אתה אוכל אותו? אז כנראה הביטול שלו, בא מעשה מבטל את הדיבור והמחשבה. אז לכן, אסור לו לאכול אותו. ויש אומרים, שמה שביטל מועיל, וכעת שאוכל, אוכל. וזה יותר מסתבר למאן דאמר, שביטול זה הפקר. אז הוא הפקיר אותו, ועכשיו חזר וזכה בו. כן? קודם לא רצה לזכות בו, עכשיו רוצה לזכות בו. למאן דאמר שהביטול הוא הפקר, זה יותר מסתבר. וההלכה מחמירים בזה. ומורים לו שיערב את זה בחמץ אחר. שאז כל מה שעשו חמץ שעבר עליו הפסח זה רק אם הוא כמות שהוא בעינו. אבל אם הוא נתערב בחמץ אחר, יש רוב כנגדו, אז הוא מותר. וכאן כמו שזה מחלוקת, כמו שהסברנו כבר, האיסור שחמץ אחרי הפסח זה דרבנן, אז לכן סומכים על הסברות האלה ומערבים את זה בחמץ אחר שיהיה רוב יותר ממה שיש לו כאן, ואז בחיי גוונה, יוכל ליהנות ממנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.